טוב, בוקר טוב לכולם. אני ממש שמח ואפילו קצת מתרגש לפתוח את הסדרה של המפגשים שמתמקדים בנושאים שהתמה שאני עומד בראשה מתעסקת בה. ושי, כמו שאתם יודעים, לא נמצא בארץ, אז בעצם הוא היה אמור לפתוח ולהגיד כמה מילים, אז בשמו הוא ביקש להגיד שהוא שמח גם שכולם פה חוץ ממנו. המפגש היום התמקד בביו-אתיקה וביו-פוליטיקה, ובקשרים ביניהם, כאיזשהו הכנה או רקע ל... מחקרים הספציפיים שנעשים בתוך התמה שלי. אז מה זה בעצם ביו-אתיקה? הרבה פעמים מתבלבלים בין ביו-אתיקה ואתיקה רפואית. נכון שתחום העיסוק של הביו-אתיקה הוא בשדה הרפואי ויש בה השקות מסוימות לאתיקה רפואית, אבל אתיקה רפואית בדרך כלל עוסקת בקשרים בין רופא ומטופל ובפרופסיה הרפואית ובמה שבאנגלית מכונה bedside manners, איך מתנהלים ליד מיטת החולה. וביו-אתיקה נכון שנוגעת גם בזה, אבל בעיקר בשאלות אודות עצם הטיפול, תחילתו, הפסקתו, עצם נחיצותו אפילו. תחומה של הביו-אתיקה במידה רבה הוא גם רחב יותר מזה. ביו-אתיקנים עוסקים רבות בפתרון של דילמות רפואיות, אבל גם בסוגיות של חלוקת משאבים רפואיים, בריאות הציבור, ובכלל זה גם מדיניות בריאות. תמה מרכזית בביו-אתיקה נוגעת לטכנולוגיות רפואיות מתקדמות ולדילמות שהן מעוררות, כך למשל המהפכה הגנומית או פיתוח טכנולוגיות למשל לברירת עוברים על בסיס תכונות גנטיות או עריכה גנטית. אלה לחלוטין תחומים של הביו-אתיקה, שמה שביו-אתיקה עושה. הפרויקט שאני מוביל בון ליר, ובמידה רבה התחלתי אותו יחד עם שי עוד לפני שהגענו הנה, ממשיך איזושהי תפיסות ביקורתיות אודות השיח הביו-אתי. תפיסה שמנסה למקם את הדיון הביו-אתי בהקשרים חברתיים ספציפיים ולהבין אותו, את הדיון הביו-אתי, גם כשיח פוליטי. במילים פשוטות, הטענה המרכזית שאני ארצה לקדם היום ולאורך המפגשים, הטענה המרכזית היא שביו-אתיקה היא במידה רבה ביו-פוליטיקה. במילים קצת פחות פשוטות, הביו-אתיקה היא ביו-פוליטיקה לא מכיוון שהיא רק גם מנגנון של governmentality שמנרמל וממשמע התנהגויות, אלא גם מכיוון שבביו-פוליטיקה יש תמיד איזשהו עוקץ שקורא לרוויזיה של השיח עצמו. זאת אומרת, מה נכנס כביו-אתי ומה לא נכנס כביו-אתי, וזה איזשהו שטר שאני ארצה לפרוע יותר מאוחר ולהסביר ולנסות לראות איך בעצם אנחנו מקיימים אותו, איך באמת ביו-אתיקה משנה גם את השיח, איך ביו-אתיקה כביו-פוליטיקה משנה את השיח הביו-אתי הבסיסי. אבל כבר עכשיו אני רוצה לומר שהשיח הביו-אתי משעתק ומנרמל את התפיסה הליברלית של האינדיבידואל במסגרת מה שמכונה, או מה שאני רוצה לכנות, ביו-אתיקה ליברלית. זאת אומרת, זה המובן הראשון. המובן השני הוא שביו-אתיקה היא ביו-פוליטיקה באופן שבו אני מתייחס אליה, כיוון שהיא חושפת ועושה רפוליטיזציה לשיח הביו-אתי, וחושפת את ההטיות שבו לטובת דיון ושיח ציבורי. ודוגמה טובה לזה זה למשל משבר הקורונה, שהראה שדיונים רפואיים הם דיונים פוליטיים, לא משנה איך אתה מסובב אותם, הם תמיד היו ותמיד יישארו בעלי משמעות פוליטית מרכזית. התוכנית של המפגשים שלנו היא שהיום אנחנו נדבר על מהי מחשבה ביו-אתית ומהי מחשבה ביו-אתית ביקורתית. במפגש הבא, בעוד שבוע,
פרופסור דני פילק, שהוא שותף איתי לפרויקט של סולידריות ובריאות, יציג את המושג סולידריות, ובשני מפגשים האחרונים אנחנו נציג ממצאים מתוך מחקרים שאנחנו עושים בפרויקט הגדול הזה של סולידריות ובריאות, ונדון בהם ביחס למסגרת שאנחנו נשים בה היום ובשבוע הבא. אז זה בעצם התוכנית הכללית. ולגבי המפגש היום, אני רוצה להתחיל דווקא במדרש שם, מה זה ביואטיקה. ביואטיקה היא בעצם הלחם לשוני, חיבור לשוני של שתי מילים ביוונית עתיקה, ביוס, שמתייחס לחיים החברתיים, נגיד להבדיל מזוה, שזה החיים האורגניים עצמם, ואתוס, שמתייחס לאופי, מנהגים, דרך ארץ, מוסר אם תרצו, ומתוך השתיב הערב הזה של חיים ומוסר נולד השיח הביואטי. זוהי הגדרה רחבה מאוד, חיים ומוסר הם בעצם מה שמתעסקים בו בפילוסופיה ובמדעי החברה באופן כללי, אבל ובאמת ביואטיקה היא אפשר לראות בה זרם בפילוסופיה של המוסר. ביואטיקנים הם לא פעם פילוסופים של מוסר או אפילו פילוסופים פוליטיים, ואני בחרתי לפתוח ולתת לכם לקרוא באמת פילוסוף, את טקסט של דוד הד, שהוא בעצם פילוסוף פוליטי, ולעקוב אחרי הקריאה של דוד הד בברייתא הזאת ש של השלושה משפטים האלה של שניים מהלכים בדרך, שמציגה שתי תפיסות מתחרות לדילמות ביואטיות, ונשתמש בקריאה הזאת ובמאמר של דוד הד על מנת להבחין הבחנה שחשובה עבורי בין ביואטיקה כפילוסופיה לביואטיקה כסוציולוגיה. רגע. הנה. אז זהו הטקסט הקצר שדוד הד מתייחס אליו. שניים שהיו מהלכים בדרך, ביד אחד מהם, סליחה, קיטון של מים, אם שותים שניהם מתים, ואם שותה אחד מהם מגיע ליישוב. דרש בן פטורה, מוטב שישתנו שניהם וימותו, ואל יראה אחד במיטתו של חברו, עד שבא רבי עקיבא ולימד, וחי אחיך עמך, חייך קודמים לחיי חברך. זוהי גרסה קדומה לדילמה די קלאסית בביואטיקה, איך מחליטים את מי להציל? את מי מצילים בעצם? חיים של מי שווים יותר? וזה בעצם דילמה שמדבר, שאפשר לראות אותה בדפוסים שונים ובביתים שונים, מתגלגלת לאורך כל הדיונים הביואטיים. מי שקצת מכיר בבעיית הקרונית, יש לך קרונית אחת, ולמי אתה, איך אתה, את מי אתה דור, את מי אתה הורג? שני אנשים או חמישה אנשים? ולשאלות בעצם בחלוקת משאבים רפואיים וכיוצא בזה. יש גישה אחת שהיא גישה תוצאתנית, שאומרת אנחנו צריכים לבחור בפתרון או בדרך שבה נוכל להציל יותר אנשים, או מה שקרוי בביואטיקה יותר שנות חיים, או אפילו בגרסה משוכללת יותר שנות חיים איכותיות. ויש גישה מתחרה דאונטולוגית, קנטיאנית, שאומרת לא ניתן בכלל לפתור שאלות כאלה, את מי להציל. והחיים של אחד, אתה לא יכול להשוות אותם לחיים של מאה, החיים הם קדושים מעצם היותם. ולכן הדרך הנכונה להתייחס או לגשת לפתרונות כאלה היא דרך אקראיות. למשל, גישה כזאת בביואטיקה טוענת שאתה מטפל במי שמגיע ראשון. לא משנה מי מגיע ראשון, אתה פשוט מטפל במי שמגיע ראשון. או גישה אחרת היא למשל הגרלה. אתה נותן ליד הגורל להחליט את מי להציל. ככה אתה לא אומר חיים של אלה שווים יותר, לא, העול לא נופל על הביואטיקן. אבל המקרה הזה שונה.
המקרה הזה שונה מכיוון שכאן אין צד שלישי שצריך להחליט למי נותנים את המים. וכאן עולה השאלה המרכזית בעיניי. בהינתן שאין צד שלישי, מהם עקרונות הצדק והמוסר שעל פיהם צריך להחליט בסוגיה? ואני רוצה באמת להתעכב על השאלה הזאת, כי המחשבה הפוליטית תמיד מבקשת את הצד השלישי. המדינה, המשפחה, הסמכות, הריבונות, אבל לא פעם אנחנו מוצאים את עצמנו בדרך, מחוץ לגבולות של הריבונות. מאלף ואחת סיבות אנחנו יכולים למצוא את עצמנו לבד. ואז בעצם צריך להחליט, ואז השאלה מתגלה במלוא חריפותה. החלוקה לא ברורה. מה אז? מה אז? מי מחליט? האם אנחנו מאמצים את הצדק של הפוליס, את המוסר החברתי, הכללי? זה מה שקובע. מה עושים שאנחנו כבר לא בחברה, אלא בזוג עבוד, גובע בצמה באמצע הדרך? אז כמו שאנחנו רואים, בן פטורה מציע לחלק את המים. ההנחה היא שלשני האנשים יש מעמד מוסרי שווה, ולא נכון להכריע למי מגיע יותר לחיות. והעקרונות שבאים לידי ביטוי פה הם של צדק והוגנות. לא צודק שאחד יחיה כיוון שבצורה אקראית הוא אוחז במים, ולא הוגן לא לחלק את המים. בן פטורה מוסיף היבט נוסף, כיצד אפשר לגזור מוות על חבריך ולהמשיך לחיות? מה שהוא כותב, אל יראה אחד במיטתו של חברו. זו נקודה חשובה, כי היא מדגישה שהדילמה הזאת, שוב פעם, היא לא של צד שלישי, אתה מחליט, זה שלך. אתה נמצא עכשיו כסוכן מוסרי בלעדי. אנחנו הרבה פעמים נוטים לוותר על הסוכנות הזאת, אנחנו אוהבים לחשוב על עצמנו כיצורים מוסריים, אבל בסופו של דבר, כמו שאנחנו נראה במחקרים שאנחנו עושים בתמה, למשל בפונדקאות ובתרומת איברים, בסופו של דבר, כאשר הדברים מתמקדים לשאלה של אתה בוחר למי לתרום, אתה בוחר למי לתת, את בוחרת, המבוכה וחוסר האונים כבדים מנסו. הדילמה הזאת והמאמר הזה, בחרתי אותו כיוון שהוא בדיוק מדבר על הנקודה הזאת שבה אין צד שלישי, אין אנחנו הולכים לפי החוקים. אנחנו צריכים כרגע להחליט. דוד הד מציין בטקסט שלו שזהו מקרה גבולי. הוא מקרה גבולי מכיוון ששוב, מי שמשלם את המחיר הוא המחליט. הוא צריך להחליט. כלומר, זה שנושא את כד המים מחליט אם הוא יחיה או ימות. כלומר, וזה יגיע גם לסוף הטקסט של דוד הד, יש נקודות, מקומות שבהם הביואתיקה מתמצאת לאיזושהי שאלה שהיא לא פרוצדורלית, אלא שאלה שבה אתה צריך להחליט אם אתה תמשיך לחיות ותחרוג מאיזשהו כלל מוסרי, או שאתה תעבור על הכלל המוסרי, לא תשמור על הגב המוסרי שלך, אבל תמשיך לחיות. האם אפשר לבקש מאדם לוותר על סיכויי החיים שלו? זו שאלה שהוא שואל בשאלה הזאת. האם אפשר לוותר בשם הביואתיקה על סיכויי החיים? אז רבי עקיבא סובר שהפתרון הוא הצלת החיים של מי שמחזיק כרגע במים. זה לא צודק או הוגן, ובמידה סבירה זה גם עלול להוביל למאבק על המים. רבי עקיבא לא תומך, לפי דוד הד, ברצח או בהמתה אקטיבית, אלא בהשהיה של כללי המוסר הרחבים והקהילתיים לטובת קידוש החיים שלך עצמך. זה הכותרת, החיים קודמים למוסר. אין עליך להקריב את חייך, וחי אחיך עמך, לפי, בפרשנות של דוד הד, הנקודה היא שעמך, איתך, תנאי למוסר, לפי דוד הד, הוא עצם החיים שלך. אתה לא יכול להיות סוכן מוסרי אם אתה לא חי. יש כאן פרדוקס. בשביל לחיות אתה צריך לוותר על המוסר או על עמדה מוסרית מסוימת, אבל אתה צריך לחיות על מנת להמשיך את החיים המוסריים. המצווה היא עליך, היחד איתך, עמך. שאלת החיים והמוות אינה נתונה בידך, לפי רבי עקיבא. במצב זה
מה שנתון בידיך זה אלה חייך שלך. שאלת הצדק וההוגנות אינם אודות, כותב דוד, עצם החיים והמוות. עצם החיים והמוות זה לא שאלה שנתונה לנו. כשם שאין זה צודק או בלתי צודק שאדם בא לעולם, כותב דוד הד, אין זה צודק או בלתי צודק שאדם נפטר מן העולם. הד מסיים בתפיסה של הפילוסוף הבריטי ברנרד וויליאמס, בטענה של one thought too many, כלומר מחשבה אחת יותר מדי. יש מצבים שבהם אתה לא צריך לשקול שיקולים מוסריים, אלא אתה צריך פשוט לפעול להציל את הקרוב לך. זה מזכיר קצת את האמירה המפורסמת של אלבר קאמי, שבין הצדק, שאם הוא צריך לבחור בין הצדק לאימא שלו, הוא בוחר באימא שלו. וזה לא מוזכר שם, אבל זה מהדהד את התפיסה הזאת של ברנרד וויליאמס. הבאתי את הטקסט של דוד הד משלושה טעמים. דבר ראשון, להראות לכם שהעיסוק האלה בדילמות, שהן דילמות של חיים ומוות, דילמות ביו-אתיות, הוא אוניברסלי. הוא אוניברסלי והוא לאורך כל מאז שבני אדם מתעניינים בשאלות של חיים ומוות. והם לא בהכרח, והביו-אתיקה הייתה לפני שהיא הבינה שהיא ביו-אתיקה. ביו-אתיקה במובן הזה זה רק איזשהו סיבוב נוסף. שנית, הדיון בשניים מהלכים בדרך, למרות הגיל הוותיק שלו, רלוונטי לסוגיות שנוגעות בביו-אתיקה של ימינו. למשל, בפירוש של אחד העם לאותה סוגיה, אחד העם טוען שבן פטורה מדבר על אלטרואיזם, הקרבת העצמי למען האחר. וממשיך שאלטרואיזם הוא מידה נוצרית ולא יהודית. והמידה היהודית היא מידה לדאוג קודם לעצמך, לפני שאתה מקריב את עצמך למען האחר. אז הנה, דיון באלטרואיזם. אבל גם, למשל, תביעות של הולדה בעוולה. הולדה בעוולה זו תביעות של אנשים שנולדו עם מומים קשים מאוד, ותובעים את ההורים שלהם, או תובעים... היה כזה פסק דין לפני 10 שנים, או 11 שנים בישראל, שנדחה. התביעה הזאת שאמרה, לא ניתן, אתה לא יכול לתבוע בסוגיות של הולדה ומוות, אין כאן שאלות של צדק. אדם נולד ולא ניתן לתבוע אחריות על עצם הלידה או לדון בכך. או למשל, אפילו שאלות של הפלות. המאמר המפורסם למשל של ג'ודי תומסון על הכנר, של... חיי מי קודמים. כל השאלות האלה בעצם אפשר לקרוא את השאלות האלה דרך השלושה פסוקים האלה שדוד הד מנתח. אבל בעיקר חשובה לי אותם שלישי שחשוב לי הדיון פה של דוד הד, זה מכיוון שאנחנו רואים שיש כאן עימות בין שתי גישות, בין גישתו של רבי עקיבא לבין גישתו של בן פטורה, והדיון הביו-אתי הוא דיון שהוא נמצא כל הזמן במסע ומתן, בדילמה. המילה דילמה נובעת גם מהשורש של דו, של שניים, של משהו של התחבטות שיש בה. אז בעצם הדיון הזה הוא מתמצת וממצא בתוכו מהי בעצם מחשבה ביו-אתית. לפי דעתי, לכן אני אוהב את המאמר הזה, בשלושה פסוקים האלה ובדיונים לאחר מכן, וזה טקסט מאוד ידוע ומוכר ומפורש, מתמצאים כל השאלות של הביו-אתיקה המודרנית. אבל מהי בעצם ביו-אתיקה מודרנית? אני רוצה לעבור לתולדות הביו-אתיקה המודרנית, להבין איך צמחה הביו-אתיקה שאנחנו מכירים היום. ויש למעשה כמה נקודות פתיחה לביו-אתיקה. יש לה כמה מקורות היסטוריים. יש כאלה שהולכים אחורה למקורות הקדומים של יוון העתיקה, היפוקרטס, ראשית אל תזיק, שבועת היפוקרטס. הרופאים הרבה פעמים
רואים את תחילת הפרופסיה שלהם, אוהבים לטעת את הפרופסיה שלהם בפרופסיה הרפואית היוונית, והביואטיקה כפרופסיה הסמוכה, נתלים גם הם באילן הגבוה הזה, אבל לא ניכנס לזה. אני רוצה להציע נקודות פתיחה מאוחרות הרבה יותר. והנקודת פתיחה הראשונה היא במאה ה-19 במערב אירופה. ועם התפתחויות מקבילות במדעי החברה, בעיקר במדעים שהם התשתית למה שאחרי זה קוראים אתטיזם, מדיניתיות או מדעי המדעים של המדינה ושל האוכלוסייה, כמו סטטיסטיקה ודמוגרפיה, ואז עולה גם העניין בבריאות, בניהול בריאות הציבור. וזו נקודה חשובה, כי גם פוקו, אפרופו ביופוליטיקה, מתייחס למאה ה-19 כראשיתו של העידן הזה של הממשלתיות. איך מושלים באוכלוסייה, איך מנהלים אוכלוסייה, איך סופרים אותה, איך מקטלגים אותה, איך מנהלים אותה. במקביל למדעים האלה, כמו סטטיסטיקה ודמוגרפיה, צומח מדע נוסף שהוא לב ליבו של בריאות הציבור, וזה האפידמיולוגיה. המדע שבודק מקרי בריאות וסופר כמה חולים יש, כמה, במה הם חולים, מדעי המחלה. למרות שזה לא נראה ככה, גם הביו-רפואה, הרפואה המדעית, הפוזיטיביסטית, צומחת במאה ה-19. למשל, עד המאה ה-19, עד מחצית המאה ה-19, מקור המחלות היה נתפס במונח שנקרא מיאזמה, שזה שחרור של מה שנתפס כגזים רעילים ממקומות כמו ערים, ביוב, הריח של הביוב וכיוצא בזה, נתפס כמקור למחלות. אבל הביו-רפואה ביטלה את התיאוריה הזאת של המיאזמיה עם גילוי המיקרואורגניזמים הספציפיים שהם הפתוגנים, הם אלה שאחראים למחלות. אז צמיחתה של הביו-רפואה, כלומר רפואה הפוזיטיביסטית, המדעית שאנחנו מכירים אותה היום, יחד עם המדעים הסטטיסטיים, הדמוגרפיים, האפידמיולוגיים, הובילו לצמיחתו של התחום שנקרא בריאות הציבור. ובעיקר מתחיל באנגליה, בשליש השני של המאה ה-19, Royal Committee of Sanitary Regulation, ואחרי זה כל מיני חוקים שמסבירים איך צריכים לתכנן ערים ואיך צריך לתכנן בריאות ציבורית, מערכות ביוב ומערכות סניטציה. אני מזכיר את זה כי באותה נשימה שבה צומח המדע הזה, בריאות הציבור, צומחת גם האתיקה של בריאות הציבור, שהיא אתיקה שתכף נראה שונה לחלוטין ממה שאנחנו מכירים כביו-אתיקה ליברלית, מה שנקרא. למשל, יחידת ההתייחסות של בריאות הציבור היא האוכלוסייה, ולא היחיד. אין שם רעיונות כמו אוטונומיה או הסכמה מדעת, שתכף נראה מתי הם צמחו. בעצם המאה ה-19 היא נקודת פתיחה מוקדמת יותר לביו-אתיקה של בריאות הציבור, מה שנקרא Public Health Ethics, שאומרת שהתפיסה שלה היא מאוד מאוד תועלתנית, תוצאתנית, במובן הזה שאנחנו צריכים לדאוג למרב הבריאות, למרב האנשים, גם אם הם לא מבינים שאנחנו עושים את זה לטובתם, מאוד פטרונית, מאוד כפייתית, ולמעשה בריאות הציבור לא שינתה את התפיסות הביו-אתיות האלה במידה רבה מאז. משבר הקורונה היה נקודת חיכוך מאוד גדולה בין Public Health Ethics, התפיסה הזאת, שבה אנחנו צריכים להבין את טובת האוכלוסייה, את בריאות האוכלוסייה, לבין היסודות של הביו-אתיקה הליברלית שצמחו מאוחר יותר. במחצית הראשונה של המאה ה-20, גרמניה הפכה להיות המוקד ואולי המקום הטוב ביותר ללמוד בו רפואה. בגרמניה היה השיא של התפתחות הרפואה המודרנית הזאת, המדעית, גם של בריאות הציבור,
הרבה מאוד למשל מהתפיסות הפוזיטיביסטיות המדעיות של מהי רפואה ושל בריאות הציבור, למשל אוגניקה, השבחה של חלקים של החלקים הטובים באוכלוסייה על ידי כל מיני טכנולוגיות של פריון, נולדו גם בגרמניה, גם בארצות הברית ובמקומות אחרים בשליש הראשון של המאה ה-20, והם באמת ביטוי לסוג מסוים של public health ethics. הרבה מאוד מהרפואה הגרמנית הזאת גם הגיעה הנה במהלך השנות ה-30 של המאה שעברה. בריאות הציבור התפתחה מאוד ברפובליקת ויימר, אבל הגיעה לשיא בגרמניה הנאצית. ונקודת פתיחה נוספת של הביואתיקה, של הביואתיקה הליברלית, היא בסוף מלחמת העולם השנייה, ומתוך משבר עמוק מאוד של הפרופסיה הרפואית. העובדה שהרפואה הגרמנית המהוללת הייתה שותפה פעילה ואפילו מרכזית במפעל ההשמדה ובכלל ובכלל במפלגה הנאצית ובתפיסות הנאציות הובילה למשבר עמוק שהביטוי המרכזי שלו היו משפטי נירנברג הרפואיים. היו שני מערכי משפט, משפט נירנברג הרגיל הידוע שבו שפטו את פושעי המלחמה הנאצים, הקצינים, התועמלנים, בכירי המפלגה, אבל לצד זו ייחדו משפט שלם אך ורק לרופאים, לרופאים שהשתתפו במלחמה, ואין תמונה מהמשפט הזה, זה משפט מאוד מפורסם, ורואים בו את נקודת האפס של הדיון הביואתי. המשפט הזה מצטרף בעצם לשורה של תהליכים בסוף מלחמת העולם השנייה שמנסים לסדר או לארגן סדר אתי חדש לתקופת פוסט מלחמה. מהמשפט הזה למשל צומח מה שמכונה בביואתיקה קוד נירנברג. זהו קוד בין 10 סעיפים שבעצם מארגן או מנסח מחדש איך עושים מחקר רפואי, איך עושים ניסוי רפואי, עקרונות של הסכמה מדעת, של שאתה לא פוגע בנחקרים ובנסיינים. 10 סעיפים שעולים מתוך המשפט הזה ונתפסים כבסיס בעצם לביואתיקה הליברלית ששמה, בניגוד לביואתיקה של בריאות הציבור, שמה את זכויות היחיד במרכז, את זכויות המטופל, זכויות מי שמשתתף בניסויים. בעצם זה מצטרף לאוניברסליזם של העידן הפוסט מלחמתי. למשל, הצהרת זכויות האדם של האום ב-48, תחילת המשפט הבינלאומי, קוד אוניברסלי שיש פשעים שהם פשעים נגד האנושות, נקודה. כל התפיסה האוניברסלית הזאת, אני חושב שבהקשר הזה נכון לראות גם את הניסוח של קוד נירנברג. קוד נירנברג הופך להיות באמת איזשהו טמפלייט, איזשהו דפוס של איך עושים מחקר ואיך מתנהגים בעולם הרפואה. ב-1964 יש את הצהרת הלסינקי של ועדות פיקוח, ועדות הלסינקי, שעל כל מחקר רפואי צריך לעבור פיקוח ורגולציה ודיווח. דרך אגב, רק בישראל קוראים לזה ועדות הלסינקי, במקומות אחרים זה פשוט IRB, אבל זה מ-1964, כלומר הדיון הביואתי ממשיך ומתפתח. ב-1979, באוניברסיטת ג'ורג'טאון, שהופכת להיות משהו מאוד מאוד מרכזי במין מקה כזאת של הדיון הביואתי המערבי,
המנוסחים מה שמכונה עקרונות ג'ורג'טאון, שבאים לידי ביטוי בספר הזה, Principles of Biomedical Ethics. התפיסה הזאת נתפסת כגישת הפרינסיפליזם, שיכולה להתרגם כעקרוניות או סוג כזה של מהותיות. ארבעה עקרונות שמנסחים בג'ורג'טאון: בנפישיאנס, הטבה, נון מלפישיאנס, לא לגרום נזק, מין גלגול של ראשית אל תזיק של היפוקרטס, אוטונומיה וצדק חלוקתי. ובעצם מה שנוצר זה שהעקרונות האלה הופכים להיות העקרונות האורתודוקסיים, הבלתי ניתנים לערעור, והציר המרכזי שלאורם צריך לשפוט כל דיון ביואטי. העקרונות האלה מחוזקים למשל בדוח שפורסם גם כן בשנות ה-70 בארצות הברית, דוח בלמונט, שפורסם בעקבות שערוריה מאוד גדולה שנקראת שערוריית תסקיגי, מחקר שנעשה בארצות הברית במשך 40 שנה, משנות ה-30 עד שנות ה-70. במחקר הזה הדביקו אוכלוסיות חלשות, מוחלשות צריך לומר, באגבת, בשביל לראות, מבלי לומר להם את זה, כדי לראות איך המחלה הזאת מתפתחת. זו הפכה להיות שערוריה ענקית. ביל קלינטון כנשיא התנצל, עשה התנצלות פומבית על המחקר הזה, ועקרונות בלמונט, הדוח הזה מדגיש את עוד פעם את העקרונות הערכיים בהגנה, שכל ניסוי, דבר ראשון, כל ניסוי רפואי צריך להגן על בני האדם שמשתתפים בו, וכמובן על אוטונומיה, ואתה לא עושה ניסוי שאתה לא יודע מה התועלת שבו, ושהתועלת צריכה לעלות בהרבה על הנזק הפוטנציאלי שעלול להיגרם לנסיינים. העקרונות האלה הפכו להיות חוקים פדרליים בארצות הברית. בשליש האחרון של המאה ה-20, עם התפתחותן של טכנולוגיות רפואיות מתקדמות, בעיקר בסוף החיים ותחילת החיים ומהפכת הפריון, הביואטיקה התחילה גם להתעסק בהיבטים נורמטיביים של טכנולוגיות, האם הן נכונות או לא נכונות. בכלל צריך להבין, אני חושב, את ההתפתחות של השדה הזה של ביואטיקה על הרקע של האקלים הפוסט-מלחמתי. הרבה ממנו הדגש על הליברליזם הוא חלק מהמאבק האידיאולוגי בין מערב ומזרח. זה לא סתם שזה ארצות הברית בנירנברג ששפטה את הרופאים וניסחה את הקוד הזה, ואחר כך הקוד הזה הופך להיות גם איזשהו דגם למהי חברה ליברלית, מערבית, פתוחה. והביואטיקה הרבה פעמים גם מנסחת אותה, את עצמה, כתמונת ראי הפוכה של מה שקרה בתקופה הנאצית. כלומר, כנגד הדגש על בריאות הציבור. אני רוצה להזכיר לכם שכל המטאפורות של השמדת העם של גרמניה הנאצית היו מטאפורות מתחום בריאות הציבור. והביואטיקה הליברלית האמריקאית והמערבית בעקבותיה ניסחה את עצמה בעיקר כנגד זה, במצב קצת מוזר שהיום מצד אחד העולם הנאצי, הנוכחות הנאצית קיימת קצת כמו, תכף נגיע לזה, קצת כמו שואה וישראל. כלומר, זה אלמנט מרכזי מכונן של השיח. מצד שני, אסור להזכיר. כלומר, אתה לא, יש מאמר נחמד שאומר, with no Nazis and aliens. אל תדבר איתנו על דברים ש... כלומר, הדיון הביואטי לא נכנס לשאלות ההיסטוריות האלה. כי במידה רבה, המסורת הביואטית, בעקבות עקרונות ג'ורג'טאון, הפכה להיות מסורת שמשלבת תפיסות של פילוסופיה אנליטית, כלומר פילוסופיה שלוקחת איזשהו ערך, עיקרון, ובאופן אנליטי, כלומר מנתחת אותו ביחס לערכים כמעט כמו מתמטיקה, ומשפט. כלומר ביואטיקה זה פילוסופיה
ומשפט. כלומר, האם לאור הפילוסופיה האנליטית, על פי ארבעת הערכים, ארבעת העקרונות של ג'ורג'טאון, ארבע העקרונות האורתודוקסיים הללו, מותר או אסור לעשות X? מותר, למשל, להפריד בין תאומים סיאמים ולהרוג אחד מהם. איך פותרים כזאת דילמה? חוזרים לעקרונות ג'ורג'טאון, שואלים איפה נמצאת האוטונומיה וכיוצא בזה, ועוד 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 הרבה מאוד שאלות, מוות מוחי וכיוצא בזה. כלומר, העקרונות נתפסים כנכונים תמידים, וזה מוביל לתפיסה אינסטרומנטלית של ביואתיקה, כאיזשהו מכשיר ניטרלי שמסוגל לקודד מקרים פרטיים לכדי מערכת כללים של עשה ואל תעשה. ואז בעצם כאשר הרפואה מתקדמת ושורה של, לא ניכנס לזה, אבל המהפכה הגנומית והרפרוטק, כלומר טכנולוגיות פריון שהופכות להיות בטח בישראל הדבר המרכזי שמעניין ביואתיקנים, enhancement, השבחה, האם בעריכה גנטית אנחנו יכולים ליצור גרסאות טובות יותר של עצמנו, לפתח יכולות משובחות יותר של האדם. זה דיון מאוד מרכזי בביואתיקה, אפרופו הטכנולוגיות החדשות. Precision medicine, רפואה מותאמת אישית, מה שנקרא רפואה שבמקום מודל אוניברסלי אחד של גוף האדם, הרפואה תהיה מותאמת לכל אחד ואחד מאיתנו לפי ההיסטוריה הרפואית שלו ולפי בינה מלאכותית. השאלות האלה מעלות המון, הפיתוחים האלה מעלים המון המון שאלות פוליטיות. לקראת סוף המאה ה-20 ובמיוחד על רקע ההתמקדות של הביואתיקה בטכנולוגיות האלו, עלו ביקורות מכיוונים שונים על המודל האוניברסלי הזה של עקרונות ג'ורג'טאון. מה זה אוטונומיה, מה זו הסכמה מדעת, האם זה נכון תמיד. השילוב הזה של היגיון משפטי והפשטה והכללה של סוגיות אתיות נתפס כמוטה, כמראית עין ניטרלית, אבל לא אמיתית באמת, נגד איזושהי, נגד היומרה של הביואתיקה להפריד בין ביואתיקה, והנה אנחנו חוזרים לפוליטיקה. כאילו הסוגיות האלה ניתן להתייחס אליהן אך ורק כסוגיות משפטיות בפילוסופיה אנליטית. כאילו הלחם והחמאה של ביואתיקה זה באמת שאלות כאלה, כמו שהזכרתי קודם, הבעיית עקרונית, למי אתה, איך אתה, מי שווה, חיים של מי שווים יותר. ומרגע שהסוגיות האלה נתפסו כפוליטיות, הרשת הליברלית של השיח הביואתי נסדקה. והביקורות גם מימין, גם מימין, היו הרבה ביקורות על הליברליזם המופשט של הביואתיקה, וגם משמאל, הם נמתחו על הנחות היסוד של הביואתיקה. וכך למשל ביקורות פמיניסטיות טענו שההבדל המגדרי יש לו חשיבות מכרעת בכל חשיבה ביואתית. לימודי מוגבלות, למשל, ערערו על התפיסה הזאת של האייבליזם, של היכולות, התפיסה שכל אחד מאיתנו תמיד בריא ותמיד יכול, ויש ערך לכל אחד מאיתנו, חוץ מאנשים בעלי מוגבלות, שדיון שהיה עוד פעם בעניין הקורונה, הקצאה של מכונות הנשמה, בסופו של דבר, תודה להן, לא הגיעו לזה, שבה אנשים עם מוגבלויות פשוט לא היו זכאים לטיפול מציל חיים במצב של מחסור. וזה החליטה הוועדה העליונה, כאילו הוועדה הביואתית בישראל, עם דיון מאוד מאוד טעון. כלומר, התעלמות ואף הדרה של קבוצות שונות בגלל השיח הביואתי הליברלי, והפכה להיות מוקד של ביקורת ושל ניסיון לנסח סוגים חדשים של ביואתיקה, כמו Feminist Ethics, Care Ethics, Relational Ethics, Disability Studies. זה ספר של אדריאן אש, Prenatal Testing and Disability Rights, שבו היא יוצאת
מתוך נקודת המבט של לימודי מוגבלויות, נגד כל ההבחנות תרום הלידה, שבעקבותיהן גם מפילים בגלל סוגיות של מוגבלות, חרשות ואחרות. והיא טוענת בגרסה הקיצונית של הטענה שזהו סוג של רצח עם. זאת אומרת, בעלי מוגבלויות הם בעלי תרבות משלה, זה בעיקר בולט בטענות של אנשים עם לקויות שמיעה, שאומרים, אנחנו פיתחנו תרבות משל עצמנו, של תקשורת, וההפלות האלה הם בעצם, על בסיס החרשות, הם הפלות לא לגיטימיות בעדינו. שיח של חרשים, ככה טענה, הוא השיח המבין ביותר לעומת הצעקות של השומעים. והתפיסה הזאת יוצאת מתוך נקודת מבט סינגולרית, פרטיקולרית של קבוצה אחת, שטוענת שהדיון הביואטי הוא דיון מוטה, במובן הזה הוא גם פוליטי מאוד, ושאנחנו צריכים להרחיב את השיח הביואטי על מנת לתפוס יחסים בין בני אדם ובין בני אדם וטכנולוגיה, ובין בני אדם והממסד הרפואי הקשרים אחרים, במושגים אחרים, במושגים שלקוחים מתחום התיאוריה הפמיניסטית שמדגישה את ה-relational, כלומר את היחסיות, את היחס בין אדם לאחר, את החמלה, מה שנקרא care ethics או הדאגה. ובעצם ביקורות אחרות גם טענו נגד התפיסה המאוד מאוד מערבית של האדם של השיח ה... ביואטי. וזהו מתח בעצם בין מה שקראתי קודם, ביואטיקה כפילוסופיה וביואטיקה כסוציולוגיה. זאת אומרת, ביואטיקה כפילוסופיה נוגעת באמת לעקרונות האלה של ג'ורג'טאון, של משפט, ואיך אנחנו יוצרים מערך של פילוסופיה אנליטית בין ערכים שונים, וביואטיקה כסוציולוגיה מדברת בעצם על האופן שבו זה מתלבש או מתפרש בקרב קבוצות חברתיות שונות, שלכל אחת מהן יש אינטרסים שונים, עמדות שונות, תפיסות שונות. והנה כבר ביקורת הביואטיקה הליברלית שמובילה אותי לחלק האחרון של ההרצאה שלי היום, וזהו החלק על ישראל. איך אומרים ביואטיקה בעברית בעצם? והתשובה שנתתי לזה פעם, שביואטיקה בעברית אומרים הלכה. זאת אומרת, הדיון הביואטי בישראל התפרש בעיקר לפי העקרונות הדתיים ולפי החוק ההלכתי. כאילו כל התשובות נמצאות בהלכה. וזהו בעצם תרגום של הרעיון הזה של פרינציפליזם, של עקרוניות, של עקרונות ג'ורג'טאון, בעצם לחפש את האורתודוקסיה המקומית. ובאמת יש שרואים בישראל מקרה מיוחד של ביואטיקה. בישראל קיימת חקיקה נמרצת באופן יחסי של חוקים שעסקו בהסדרה של טכנולוגיות רפואיות מתקדמות. ישראל היא אחת הראשונות שחוקקה את חוק נשיאת עוברים, פונדקאות, כבר במחצית שנות ה-90, חוק החולה הנטה למות, חוק איסור התערבות גנטית נגד שיבוט, ובאמת במין איזשהו, כאילו איזשהו קרייז כזה לחקוק, ליצור חוקים בנושאים של טכנולוגיות רפואיות. ישראל היא המובילה בעולם במספר טיפולי פוריות לנפש, היא מסבסדת טיפולים כאלה, היא מתירנית מאוד ביחס לטיפולים והתערבות ביצירת החיים, ושמרנית מאוד בכל מה שקשור לסיום החיים. יש מאפיינים נוספים שמבדילים את ישראל מתרבויות ביואטיות אחרות, ובאמת ישראל במידה רבה נתפסת כמשהו שהוא אקספשיונל. בשנת 2015 התפרסם הספר ביואטיקה כחול לבן בעריכת גיל סיגל, שהוא ביקש באמת להתחקות אחרי הביטוי המקומי של דילמות ביואטיות בישראל. הספר מעניין כיוון שהוא מנסה להסביר את הייחודיות הישראלית בשורה של מאפיינים ספציפיים, כמו השפעת השואה, צבא,
מרכזיות קדושת החיים ביהדות, אבל באותו אופן גם ממשיך את הקו הביואטי הליברלי האמריקאי, ומאגן את העקרונות הייחודיים הישראלים בסדרה של ערכים מופשטים ומוחלטים, קדושת החיים, מרכזיות הצבא. ומה שמנסה לעשות זה לפשר בין מערכת הכללים המופשטים של מה שמכונה של הביואטיקה הליברלית המערבית, ערכים של אוטונומיה, בחירה חופשית, לבין מערכת הערכים והייחודית הישראלית, קדושת החיים וכיוצא, איך אתה תפשר ב, למשל במקרה, כאילו בתחום שאני התעסקתי בו, בחוק המוות המוחי, בין קדושת החיים, שאתה לא תנתק אדם מהמכונות מהר מדי, לבין האוטונומיה של האדם והרצונות שלו שלא להמשיך את חייו. ומבחינתם זה בעצם הביואטיקה הישראלית. והאתגר הזה של לפשר בין השתי מערכות הערכים האלה הוא מעניין אינטלקטואלית, אבל הוא יוצר דה-פוליטיזציה כפולה. הוא יוצר דה-פוליטיזציה גם של הערכים של הביואטיקה הליברלית, כאילו ששוב פעם, אוטונומיה היא תמיד אוטונומיה של כולם, הסכמה מדעת היא תמיד הסכמה מדעת, מודל אוניברסלי של אדם, אגב, אדם יהודי, בהקשר הייחודי, וגם ממשיך את הדפוסים של האובייקטיפיקציה והמיסטיפיקציה של, של ערכים ישראלים, כלומר, קדושת החיים. האם זה תמיד נכון? למי זה נכון? איך מפרשים את זה? זה מפורש. כמובן, על פי האורתודוקסיה, כלומר, על פי היהדות ההלכתית, הם הפרשנים של מה זה אומר קדושת החיים ואיך ומתי צריך לפרש את זה. ואז, ואז בעצם מה שנוצר זה מין פרופיל, אם אני מנסה לסרטט את הפרופיל של המטופל האידיאלי או המטופל, מה שנקרא inscribed reader, המטופל של של, של התפיסה של הביואטיקה הכחול לבן הזאת, זה אדם יהודי, תפור לפי הדגם היהודי הפוסט-שואתי, כלומר תמיד רוצה לפצות על מוראות השואה, וכמובן היהדות האורתודוקסית. מה שמעניין זה גם שמהקריאה של הספר הזה, לא ברור אם זה ספר אנליטי או נורמטיבי, כלומר, האם, האם הם בוחנים את ה... וזה איזושהי בעיה שתמיד קיימת אצל ביואטיקנים, שההנחות שלהם תמיד מגיעות בסופו של דבר למסקנות והמלצות מדיניות. וההמלצות המדיניות האלה נובעות מההנחות הראשוניות שאיתן הם מתחילים, שלא עולות בכלל בסימן שאלה. דוגמה טובה למשל לתפיסה כזאת ביואטיקה ליברלית ישראלית כזאת שאיתה דם יצא אבל לילך פה כזאת של פה זה לא אירופה זה הדוגמה של הולדה מזרע של מת משהו שכאילו unheard of במקומות אחרים בעולם, אבל בישראל קיים, וקיים כרגע, עדיין קיימים דיונים לקראת חוק שיאפשר את הפרוצדורה הזאת, ושכרגע מבוססות על הנחיות היועץ המשפטי לממשלה, לא זוכר כבר מי זה היה, שאומר שכל גבר, בלי בכלל לשאול אותו, בלי בכלל שיש איזושהי תופס הסכמה, היה מעוניין להמשיך את זרעו גם לאחר מותו. וזה כאילו איזושהי תפיסה, הנחת עבודה, שמאפשרת אחר כך להשתמש בזרע של המת לטובת, לפעמים זה סבאות, כלומר לטובת דברים שבמקומות אחרים בכלל לא נתפסים. עכשיו זה גם בא, על בסיס מה זה בא? זה בא על שני מקרים. שאחד מהם, של שני חיילים שמתו, אגב שניהם מתו בעוטף עזה, בראל חדריה וכיוון כהן,
הורים רוצים להשתמש בזרע שלהם לאחר מותם למען הולדה. ואם עוקבים אחרי הדיונים בכנסת, בוועדות, בוועדת, איך זה נקרא, בריאות והרווחה, על המקרים האלה, רואים באמת שהדיונים האלה נובעים מההנחות האלה של היהודי הפוסט-שואתי, של מיליטריזם מאוד מאוד, איך אנחנו חייבים את זה לחיילים שלנו וכיוצא בזה. עוד דוגמה למשל, זה הדיון שערכנו בשנה שעברה כאן על ביציות מוקפאות. בישראל יש 6 מיליון סתם ביציות. יש המון ביציות מוקפאות שלא נעשו בהן שימוש, והברירת מחדל אחרי ש... כן, הביציות שעברו כבר הפריה והזוג או מי שעברו את הטיפולי הפריה סיימו את מה שנקרא תכנון התא המשפחתי, והם לא זוכרים ולא בא להם להחליט, אפרופו החלטות ביואטיות, לא בא להם להחליט מה יהיה גורל הביציות הללו. ובמרפאות IVF, מרפאות פוריות, יש מחלי חנקן שתופסים יותר ויותר מקומות של ביציות מופרות ש... ואז השאלה, האם אפשר פשוט להפשיר אותם, כלומר להשמיד אותם. יועצת המשפטית של משרד הבריאות צוטטה כאומרת, עם שעבר את השואה לא יכול להשמיד או להפשיר ביציות. כלומר, התפיסות הללו מאוד מאוד מושרשות. אני כבר מסיים. הטשטוש הזה בין כל הדברים האלה, וכמו שאמרתי, מוביל אותי לקשר בין ביואטיקה וביופוליטיקה ולספר שערכתי יחד עם שי ונדב דודוביץ' ודני פילק ויאלה שלוני דולב, שביקש בעצם לערער על התפיסה הזאת של מהי ביואטיקה. האמת היא שהוא ממש נוצר כתשובה לביואטיקה כחול לבן, ובספר הזה ניסינו, היו לנו מטרה משולשת. אחת, לחשוף את ההיבטים הפוליטיים שבשיח הביואטי, לעשות דימיסטיפיקציה להנחות המוצא של הביואטיקה בישראל, ועל ידי כך בעצם להרחיב את השדה של הביואטיקה בישראל מעבר לאתיקה רפואית וטכנולוגיות מתקדמות, אלא גם לשאלות של גזענות, של כיבוש, של נגישות למים, של אוויר נקי, ולטעון שהשאלות האלה הן גם בתוך לב השיח הביואטי. הגירה, סביבה וכיוצא באלה. ערכנו מאמרים, נדמה לי 20 ומשהו מאמרים של חוקרים שבאו מתחומים שונים, שדיברו על היבטים שהם נבדלים מההיבטים מהמודל הביואטי שהזכרתי קודם. ובמידה רבה, פרויקט הסולידריות שדני פילק ידבר עליו בשבוע הבא, הוא המשך של המאמץ הזה. הוא באמצעות המושג הזה שהוא מרכזי עבורי בפרויקט שאני מנהל כאן בוון ליר, הפרויקט, המושג הפוליסמי הזה, שיש לו הרבה משמעויות, אנחנו לא מתכוונים להגיע להגדרות, נגיד, האם סולידריות זה טוב או רע לבריאות, אלא בעצם לנסח את הקשר הפוליטי, מכיוון שסולידריות בהכרח, למרות שגם היא כמושג, ההיסטוריה שלו היא של דמיסטיפיקציה ודפוליטיזציה, דווקא על מנת לדבר באמצעות סולידריות על מי מסרטט גבולות של מי נכנס, מי בפנים ומי בחוץ, איך מחלקים משאבי בריאות ואיך נוצרת עבודת איך סולידריות יוצרת בעצם עבודת גבול שהיא קשורה לאי שוויון. בקשר לבריאות, המושג הזה הופך להיות יותר ויותר מרכזי בגלל הדיון במה שמכונה הנורמליות החדשה. הנורמליות החדשה זה מושג שמתייחס לתקופה שבה אנחנו חיים, שבה הכל נמצא תחת סכנה. מגפה, משבר אקלים, הגירה,
הכל, בעצם גם אפשר לראות שמשבר המשבר החוקתי, אפשר גם אותו לחשוב דרך העולם הזה של הנורמליות החדשה, שבה שום דבר לא נורמלי, ולכן אתה צריך להתרגל למצב של כל הזמן מוכנות, כל שבת, כל רגע, הכל עלול להתהפך עלינו, מכל כיוון ומכל זווית. ובמסגרת העידן הלא יציב הזה והמאיים הזה, סולידריות הופכת להיות מושג מאוד מרכזי. סולידריות, או תקראו לזה inclusive democracy, בכיוונים אחרים. אבל השאלה היא איך אנחנו נערכים מבחינה פוליטית, חברתית, לסכנות הללו. כאשר אנחנו יודעים שהסכנות שהתפיסות הקודמות, או המערכים הקודמים של ההתארגנויות החברתיות, מדינת הלאום, קבוצות זהות כאלה ואחרות, פחות ופחות רלוונטיות לעידן הנורמליות החדשה, החלוקה בין ימין ושמאל, קבוצות זהות כאלה ואחרים. הנורמליות החדשה מחייבת אותנו בעצם לחשוב מחדש על סולידריות. כלומר, מהי סולידריות? עם מי אנחנו שותפים? עם מי אנחנו, מי יבוא לעזרנו בעת צרה? זאת אומרת, אם נחזור לדוד הד ולשניים מהלכים בדרך, עכשיו אנחנו לא מדברים על אינדיבידואלים. הנה זה אנחנו שאוחזים בחיסונים, בקד מים כזה או אחר, האם אנחנו מחלקים אותו ופוגעים בסיכויים שלנו, האם אנחנו משתמשים בו רק לעצמנו ומצילים את עצמנו, מה יקרה כאשר אנחנו נקלע לסיטואציה אבל בעמדת נחיתות בשלב מאוחר יותר. השאלות האלה הן שאלות קלאסיות של הנורמליות החדשה, ולכן הפרויקט שלי, של מתחיל בביואטיקה אבל מסתיים בעצם ב פרויקט גדול על סולידריות ובריאות, אני חושב שהוא מתכתב מאוד עם הסוגיות שכולנו חיים אותן ביום יום. תודה.